הסוגיה שבה אנחנו עוסקים היום זה סוגיה של מה נחשב לכם לגבי ארבעת המינים. בשבוע שעבר עסקנו בסוגיה של לולב הגזול בהקשר של מצווה הבא בעבירה, ובקושיה של כל הראשונים, התוספות ושאר הראשונים, למה פסלו לולב הגזול מצד מצווה הבא בעבירה, כאשר סוכה גזולה לא מצינו בגמרא נחשב מצבו בעבירה. היום אנחנו עוסקים בסוגיה של לחם, כזרס הקוסוב, כדי לצאת ידי חובה בארבעת המינים. לפחות ביום הראשון צריך לחם, וכדברי הכתוב, ולקחתם לחם ביום הראשון, חידש רבנו בספר היראים, אחד מבעלי התוספות, רבי אלעזר ממצ, בדבריו הובאו במוגן אברום להלכה, סימנטוף ריש למד זין. אף לפי מאן דאמר גזל עקום מותר, בסוף מסכת בבא קמא אנחנו מוצאים מחלוקת בגמרא, האם גזל עקום, גזל גוי, מותר או אסור? להלכה קיימלן גזל עקום אסור ויש בו איסור דאורייתא, אבל אומר היראים מבעלי התוספות, שגם לפי השיטה שמותר לגזול גוי מכל מקום אין זה לכם, ומי שגזל לולב מגוי איננו יוצא בו ידי חובתו. אף אם הוא לא עבר איסור בעצם הגזלה מכל מקום, הלולב הזה איננו שלו. הוא שייך לנוכרי, הבעלים החוקיים, ומשום כך, אף אם לא נוכל לפסול את הלולב מצד מצווה בעבירה, כי עבירה אין כאן, מכל מקום אין זה לכם. אז בסוגיית הגמרא בדף למד שלמדנו השבוע, הסוגיה של הנה אבנקירה, ובגמור כתוב שצריך לעשות ייאוש ושינוי רשות, בגמור לא כתוב הנה אבנקירה גזלי ארת נינהו, אז בגרסה דידן בשס לא כתוב אם הם גוזלים מיהודים או מנוכרים. רש"י כותב שמן הסתם הם גזלו מישראל, ומדברי רש"י משמע שכך גרסת רש"י בגמרא. אבל בנוסחה שלפנינו בגמרא דידן כתוב סתם אבנקירה גזלי ארת נינהו, לא כתוב מישראל. אז אם הם גונבים מישראל, פשיטה שזה פסול. אם הם גונבים מגוי ואנחנו קונים מהם, אז זה נוגע לדברי היראים. למען דמגזל עקום אסור, אז הוא הדין שאין זה לכם. בעל היראים מחדש, שאפילו לפי השיטות שגזל עקום מותר, מכל מקום אין זה לכם. בעל מגן אברהם, לפי היראים, מיישב את קושיית התוספות שעסקנו בה בשבוע שעבר. שאלו התוספות, למה צריך פסוק לפסול סוכה גזולה משום שאין זה שלו טייפוק לי משום מצווה הבא בעבירה? אומר מגן אברהם, לפי שיטת היראים יש מצב שעבירה אין כאן, אבל מכל מקום אין זה לכם. כאשר מדובר בגזל נוכרי. חתם סופר בסוגיה דידן, בסוגיה של אבנקירה, בסוק הדף למד, מתבטא בחריפות לא מצויה, כאשר חסם סופר עוסק בדברי הראשונים. מקור מספר 3 בדף שלנו, עיין מגן אברהם רי סימן תף רי שלמת זין, מה יסדי ורשות גמר משוות ודי וספר ירם, ראים, רבי אלעזר ממצ, דגזל גוי מותר, ומכל מקום לכם לא מקרה, והדברים תמוהים ואין להם שחר. כי אם מותר, מי תמי לא מקרה לכם, דרחמנה הפקירו. והחתם סופר אומר פירוש בהמשך דבריו, פירוש מאוד דחוק בדברי היראים, והוא נדחק בלשונו של היראים משום שהנחת היסוד שהייתה כל כך פשוטה בעיניו היא, אם מותר, מי תמי לא מקרה לכם, רחמנה הפקירו. החסם סופר כנראה נוקט, וזו הנחת היסוד שבדבריו,
שלא ייתכן סתירה בין יורדי הלכו של משפט. דברי התורה צריכים להשלים זה את זה, ולא ייתכן שלפי יורד דעה, לפי דיני איסור והיתר מותר לי לקחת, אבל חושב משפט אומר, לא, אתה לא יכול לקחת. אם מותר לי, אני יכול. אם אני לא יכול, אז איך זה מותר? והחתם סופר רואה סתירה בין שתי הנחות האלה. מצד אחד, גזע נוכרי מותר. מותר לך לפשוט יד, ולגזול מהנוכרי. אבל זה שלא, ולכן אתה לא יכול לקנות. כאן יש מעין סתירה בין יורי דעה לחוש המשפט, סתירה שהוא לא מקובלת על אכסם סויפר, ואכסם סויפר אומר את דברים תומעים, ואין להם שחר. אבל בעלי ירעים היה מרבותינו הראשונים, ומגן אברהם עמוד ההלכה מצטט את דבריו, ורואה בהם כנראה דברים פשוטים, שאין סתירה בין שתי הנחות אלה, מותר לקחת מנוכרי, אף שלא בהסכמתו, אבל מכל מקום אתה לא יכול לקנות. כי מצד דיני קניין, אם זה דיני מקח וממכר, אם זה הלכות מתנה, מצד דיני קניין אדם לא יכול לקנות את של זולתו, אלא מדעת המקנה. ואין כאן דעת מקנה, איך הוא יכול לקנות? אף שהתורה לא אסרה גזל נוכרי. הרי זה כאילו לפני מתן תורה. לפני מתן תורה, תרם אסרה התורה גזל. תשאלו אותי, אבל הגזלה, אחד משבע מצוות שנצטבו בהם בני נויח. נכון. שבע מצוות שנצטבו בני נויח. האם אברהם אבינו נצטווה בכולם? או לא. מדברי הרמב״ם בהלכות מלאכים, משמע ששבע מצוות בני נויח היה תהליך. מקצת המצוות כבר ניתנו לאדם הראשון, אולי אמרתי בטעות אברהם אבינו, כוונתי לאדם הראשון. מקצת המצוות ניתנו לאדם הראשון, מקצתם ניתנו אחר כך לנוח ולבניו, לאבות הקדושים. אני מתכוון לשאול, אילולי התורה אסרה את הגזל, טרם התורה אסרה את הגזל, האם לא היה בעולם מושג של בעלות? האם מומנו של אדם לא היה שלו? האם מה שקובע בעלות זה מצוות התורה? כאשר התורה אוסרת את הגזל, כאן נגמר שיש מושג של בעלות או שמה? לא. בעלות זה דבר טבעי, מה שאדם קונה, מה שגדל ברשותו, הוא בעלים. אבל לא ידענו שצריך לכבד את בעלותו של הזולה. לא ידענו שיש איסור לפשוט יד ולקחת דבר שאיננו שלו, וזה מה שהתורה מחדשת, ולא תגזול, או לא תגנובו. אבל עצם המושג של בעלות הוא מושג שעומד בפני עצמו, אולי הוא טבעי. אז לדעת ספר יראים, למרות שהתורה מתירה גזל נוכרי, אבל מכל מקום, איך ממונו של פלוני הופך להיות ממונו של אלמוני, ולכן אין סתירה בין שני התחומים. גזל נוכרי מותר, אבל אתה לא יכול לקנות שלא מדעת בעל. אז כאשר החתם סופר כותב שהדברים האלה הם שחר והם תמוהים, הוא מבליע בלשונו, אם מותר, לא, מה הייתה מלא מקרה לכם? רחמנה הפקירו. מן הסתם בעל הירם היה עונה לדבריו של החתם סופר, לא ניתנה לו הזדמנות לענות, משום שהוא עלה בשר השמיים ה-500. שנה לפני אכסם סויפר. אבל מן הסתם היה משיב, מי אמר לך שרחמנה הפקירו? מה פתאום אתה קובע שרחמנה הפקיר את הממון? לא, הממון איננו הפקר. זה ממונו של נוכרי, ויש לו בעלות גמורה על ממונו, ואי אפשר לקנות ממון זה אלא מדעת מקנה. הממון איננו הפקר, ורחמנה לא הפקירו, אלא שהתורה לא אסרה גזל נוכרי. אז זה ויכוח עקרוני בין החתם סופר שקובע לא תתכן אפילו שמץ של סתירה בין ניסו והתר ובין דיני ממונות, בין יורדי לחוש המשפט. ובעל הירם בעקבותיו מגן אברהם שלא רואים כל סתירה בין שני הדברים. מה שאני תמה על אכסם סויפר, משום שעצם היסוד מופיע כבר בכמה וכמה מקומות של רבותינו הראשונים. הרמב״ן בספר המלחמות בסוגיה שלנו, גם שם הדברים מוכחים,
וגם בדברי התוסס, בו וכמה קוף יודלד או מודלב שם נחלקו עם גזל עקום מותר או אסור, ושם כתוב בגמור שהפקעת הלוואתו מותרת, התוסס שואלים, כאשר שני עדים מעידים לטובת נוכרי, בדין ודברים שיש לו עם יהודי. איך מקבלים את עדותם? ולמה הם לא עדים פסולים? הרי אם אנחנו נוקטים שהפקעת הלוואתו של נוכרי מותרת, אז כאשר הם מעידים בדיניהם בבית משפט של נוכרים נגד היהודי בעד הגוי, האם הם לא עוברים על לא תגזול? הרי ליהודי יש היתר להפקיע חובתו של נוכרי, והם מעידים לחובתו, מוציאים ממנו ממון שלא כדין, למה הם לא עוברים על גזל? מתרצים התוספות, אף על פי שמותר להפקיע הלוואתו של נוכרי, אבל מכל מקום הכסף שייך לנוכרי, יש כאן חוב. היהודים מעידים להעמיד את ממונו של הנוכרי בידו, ולכן הם ודאי לא עוברים באיסור גזל, אדרבה, הם מאמינים את ממונו של נוכרי בידו, כי הממון הזה שלו הוא, אף על פי שיהודי יש לו היתר להפקיע הלוואתו. גם בדברי התוספות למדנו, יורדיה וחוש המשפט מכבדים זה את זה, ולכל אחד מהם יש אוטונומיה בתחום שלו. העובדה שמותר להפקיע הלוואת נוכרי לא אומר שאין כאן חוב. יש חוב. ומשום כך כאשר עדי ישראל מעידים לטובת נוכרי בדיניהם, בערכאותיהם, הם לא גוזלים. הם מעידים ומאפשרים לגוי לקבל את שלו בדין ובזכות. אף על פי שמצד שני יש ליהודי זכות, זכות באיסור והיתר להפקיע הלוואתו. הרי שגם בדברי התוספות וגם בדברי הרמב"ן אנחנו מוצאים את אותו היסוד שאנחנו מוצאים בדברי היראים, ולא כדברי החתם סופר שנוקט, שאם התורה מתירה, גם איסור אין כאן, שהרי רחמנה הפקירו. כן הרב ברני. אני חושב שזה בהחלט קשור. אינני בטוח שזה חייב להיות הסגנון. אז שמשקופ כידוע, כאשר הוא מבאר בעיקר את הדין של אין הולכים בממון אחר הרוב. ולמה לא? משום חזקת ממון ורבים תמהים, עוד מימי רבותינו הראשונים. איך ייתכן שבדיני נפשות כן הולכים אחרי הרוב, ובדיני ממונות לא הולכים אחרי הרוב, וכי דיני ממונות חמורים מדיני נפשות. אז תומס אדישן אומר, משום שניתנה הלכה המוציא מחברו עליו הראיה, ורוב איננו ראיה. נוסחה יפה, אבל עדיין הקושה במקומה עומדת. למה רוב איננו ראיה? אם אפשר לסמוך על רוב באיסור והיתר, בחשש דיורייתא, באיסור היקרת, אפילו בדיני נפשות, ולהוציא אדם להורג על פי רוב, אז למה רק לגבי דיני ממונות אין זה ראיה? הגופה קשיא. איך ייתכן שלגבי נפשות זה כן ראיה, ולגבי ממונות זה לא ראיה? ולמה חזקת ממון היא חזקה יותר אלימה, יותר חזקה, מאשר חזקתו של אדם בחייו, זכותו של אדם לחיות, וכי פחותה היא מזכותו על ממונו. אז בשמן בהם הברקה חדשה, הברקה נפלאה, משכנעת, אבל החידוש הזה הביא עליו את חמתם של רבים מגדולי ליטא. משום שרב שמן היה חדשן גדול. צד אחד היה קשור לבית מדרשו של רב חיים בריסקו. אני לא חושב שהוא היה תלמיד ממש, אבל היה ינק מתורתו של רב חיים. ומצד שני פילס לעצמו מהלך משלו, סגנון משלו. ורב שמן אומר,
שמלבד משפטי התורה יש משפטי הממון. ודיני ממונות מושתתים על יסודות המשפט ולא על יסודות, איך נגדיר את הדברים, הדין התורני. דיני ממונות מושתתים בעיקר על יסודות המשפט. ויסודות המשפט מושתתים על הצדק הטבעי, ההיגיון המשפטי, ואלה אינם נגזרים מדיני התורה שניתנה בסיני. כאשר אנחנו חוזים על היסוד שרב שמעון צריך להתנסח בזהירות, ואולי הפלקתי קצת בהגדרות, אבל רב שמעון מתכוון לומר שבממונות צריך ראיה משפטית. מה שתורך את שעה אחרי רבים להטות, שהולכים אחרי הרוב, זה ראיה תורנית, לא משפטית. זה דין מדיני התורה. הדין הזה תקף בדיני נפשות. הדין הזה תקף באיסור והיתר, משום שאלה תחומים תורניים, מתחילתם ויד סופם. אבל בדיני ממונות, אלה נגזרים על ידי יסודות המשפט, ויסודות המשפט שונים מאשר דיני התורה. אחרי רבים להטות, זה דין מדיני התורה. לא חלק מתורת המשפט. ולכן בין הכל הנוגע לדיני ממונות, שבהם אמרו חז"ל, המועצה מחברי עולב הראיה, רוב לא מוגדר כראיה, ולכן אין הולכים בממון אחר הרוב. שואל הרב בראלי, האם דברי היראים והתוספות והרמב"ן שציטטנו, האם יש בהם כדי לאשש את לאשש את היסוד של רב שמעון? לא בהכרח, לא צריך להפליג כל כך רחוק. אני חושב שהסגנון של רב שמעון מחודש יותר מאשר תוכן הדברים. הסגנון שעורר גם תהיות מצד בית מדרשו של רב חיים ברסקר. אבל אני חושב שהיסוד שלמדנו בדברי הראשונים לא צריך ללכת כל כך רחוק, ולדבריהם יש תוקף בבעלות אף במקום שהתורה לא מחייבת לכבד בעלות זו. ולכן, אף על פי שהתורה מתירה את גזל הנוכרי, או לפחות הפקעת הלוואתו, העובדה שמותר לנו להפקיע את ההלוואה לא אומר שאין שיעבוד, שאין חוב. והעובדה שמותר לנו לגנוב מנוכרי לא אומר שאין בעלות, זה מה שלמדנו מדברי הראשונים. ויכוח דומה בין אחד מרבותינו הראשונים ואחד מרבותינו האחרונים. הפעם לא מדובר בספר יראים וחסם ספר, אלא בריטפו ובחזון איש. אנחנו מוצאים בתחום אחר, בתחום של איסור ריבית. כותב הריטבו בתחילת פרק איזה עונשך בבבא מציעא וגם במסכת קידושין דף ו' עמוד ב', למרות שהתורה אוסרת את הריבית, אבל יש חוב. יש שיעבוד ממוני. ואדם שהלווה כספים בריבית כאשר הוא גובה את הריבית מן הלווה, אין הממון גזל תחת ידו. משום שהלווה מרצונו החופשי התחייב לשלם ריבית, מצד דיני הממונות יש כאן חוב גמור, והוא צריך לשלם. אלה שיורדיה מתערב ויורדיה אוסר לשלם ואוסר לקבל, אבל מבחינת חושן המשפט יש כאן חוב. ולכן אם המלווה גובה ריבית מן הלווה, אין הממון גזל תחת ידו. הוא עובר על איסור ריבית. אם מדובר בריבית קצוצה, הוא גם צריך להחזיר את הכסף. אבל הסיבה שהוא צריך להחזיר את הכסף זה לא משום שכתוב וישיב את הגזלה אשר גזל, כי אין כאן גזלה ואין כאן גניבה. אלא משום שלמדנו מן הפסוק וחי הוכיחו עמך, תחזיר לו כי היכי דנחיה, כדי שיהיה לו ממה לחיות. מפורש בדברי הריטבו, אף על פי שהתורה אוסרת לשלם ריבית, התורה אוסרת לקבל ריבית, אבל זה לא משום שאין כאן חוב. מצד דיני הממונות יש כאן חוב,
יש שיעבוד על הלווה, משלם למלווה, אם המלווה מממש את החוב הזה, הוא עבר על להב של נטילת ריבית, אבל לא על להב של גזל, משום שריבית יש לה מקום בחושן משפט, אבל היא מופרכת ונשללת על ידי יורדיה. כך מפורש בדברי הריטב"א, וכך הבינו כל האחרונים בדבריו, כולל בעל קצות החושן, עד שבא החזון איש. וכאין דברי החתם סופר שאומר הדברים האלה הם שחר, כך אומר החזון איש. איך יכול להיות שיש חוב כאשר אסור לממש את החוב? איך יכול להיות שיש יעבוד כאשר אי אפשר לשלם ואי אפשר לגבות? ולכן החזון איש מפרש את דברי הריטב"א פירוש רחוק, כמו שחתם סופר מפרש את הירם פירוש רחוק. כי לפעמים גדולי האחרונים פירשו פירושים רחוקים, כאשר הפירושים המקובלים לא התיישבו על ליבם. והחזון איש מופיע פעמיים, סימן מם בייס וסימן עין. הבעיה שאני לא זוכר אם זה סימן עין ביורדיה ומם בייס באבן העזר, או עין באבן העזר ומם בית ביורדיה. לא זוכר. אני חושב שזה יורדיה חזון איש סימן עין ואבן עזר סימן מם בית, אבל יכול להיות שאבן עזר נתחלף לי ביורדיה. את המספרים אני זוכר, לא בהכרח באיזה חלקים של החזון איש. והחזון איש כותב שם בדרך התנצלות, מוטב לנו להידחק בלושן הראשונים כדי להעמיד את הדברים על בוריים. הוא ער לכך שהפירוש שהוא מציע בדברי הריטב"א הוא פירוש רחוק ולא מתיישב בלשונו של הריטב"א, אבל החזון איש כותב יותר חשוב שהדברים יתיישבו על הלב בסברה מאשר בלשונות. מי שהקדים את הריטב"א בעצם ההנחה הזו זה התומים, אורים ותומים, חושן המשפט, סימן עין בית, ספקתן ממוו בסופו. כך אני חושב. אני אודה לכם מאוד, האם יש כאן באולם הזה אורים ותומים, או שצריך ללכת למקום אחר? אם יש פה אורים ותומים, אני אשמח אם אני יכול לקבל את החלק השני כדי לבדוק האם המקור שאמרתי אכן נכון. מה שהייתי שמח לשמוע מכם, טענתו של מי חזקה יותר, של החזון איש נגד הריטב"א או של החתם סופר נגד הירם? אם מישהו יכול לעזור לי, אני אשמח מאוד. החתם סופר אומר, איך יכול להיות שמותר לגלוב מנוכרי ויאף על פי כן זה לא לכם? החזון איש אומר, איך יתכן לומר שיש חוב ושיעבוד כאשר אי אפשר לממש את השיעבוד הזה? איזו טענה חזקה יותר, של החסם סופר נגד הירם או של החזון איש נגד הריטב"א? אני חושב שהטענה של החזון איש נגד הריטב"א חזקה פי כמה מאשר טענתו של החתם סופר נגד הירם. משום אני חושב שיש טענה עצומה לומר מה זה חוב שאיננו יכול לבוא לכלל מימוש בשום פנים ואופן. עצם העובדה שאי אפשר לממש את החוב, אני חושב כבר שולל את השיעבוד. שיעבוד שלא יכול להגיע לכלל מימוש, איך נוכל להגדיר את זה כשיעבוד? בריבית. התורה אוסרת לא רק תשלום, אלא גם קבלה. ואם כן, מה זה שיעבוד שאין לו תוחלת? מה שאין כן בגזל נוכרי, בסופו של דבר הממון הזה נמצא ברשות הנוכרי. הוא יכול לממש את הכסף שבידו. בידו להעמיד שומרים ולא לאפשר ליהודי לגזור ממנו. וגם אם היהודי מותר לו לגנוב, אבל לא כל דבר שמותר בידינו לעשות. ולכן אין ריוס בעצם כוח הבעלות של הנוכרי, אף על פי שמותר ליהודי לגנוב ממנו. אבל כאשר מדובר בשיעבוד וחוב, ואין ביד בעל השיעבוד אלא שיעבוד שהוא צריך לממש, ואם לפי דין תורה הוא לא יכול
לעולם לממש את החוב הזה, אז אין כאן חוב. מה זה שיעבוד? שיעבוד זה רק זכות גבייה. אבל אם על פי תורה אין לו זכות גבייה, לא רק שאסור לו לתבוע, אסור לפלוני לשלם, אז איך נוכל לומר שיש חוב? שיש שיעבוד. אני חושב שטענתו של החזון איש נגד הריטב"א הוא מעין הדין של זוטו של ים ושלוליתו של נהר. יש הלכה בבבא מציעא דף כ"ף א', תודה. לא, ממש לא התכוונתי להצליח לצאת מכאן. מי שמציל מזוטו של ים משלוליתו של נהר, הרי אלו שלו. למה רחמנא שריעא? אין בעלות אלא כאשר היא רלוונטית, מחייבת. ממנו של אדם שנמצא בזוטו של ים, בשלוליתו של נהר, בעמקי האוקיינוס, אין בעלות. בעלות שאין בה תוחלת, שלא רלוונטית, אין בה תוקף. ולכן חוב, אם אי אפשר לגבות אותה, אי אפשר לממש אותה, אז זה לא חוב. מה שאין כן לגבי דברי הירם בגזע נוכרי, מותר לגבוב מנוכרי, אבל בינתיים הממון ברשותם, והם מממשים את זכותם, הם יכולים לאכול את מה שתחת ידם, הם יכולים למכור ולקבל תמורה, ולכן אין ריוס בעצם הבעל. אז אכן דברי התומים מופיעים במקום שציינתי, סימניים באיסוף, סבקות ממבר, אריכות גדולה, ובשורה האחרונה כותב התומים, יותר טוב שנסבול איזה דויחק בלשון, רק יהיה הדין נכון, משנאמר דינים דחוקים, לא שערום הקדמונים. אז לפעמים אני מתבסס על הכללים האלה בדרכי התלמוד של התומים ושל החזון איש. מכל מקום, הריטב"א, גם בתחום הזה, לא קיבל את טענת החזון איש, ולפי הריטב"א, יורדי הלכות, חושב משפט לחוד. מצד חושב משפט יש יעבוד ויש חוב. אף על פי שאי אפשר לממש ואי אפשר לגבות חוב זה. נף כמינה, אם יש גזל או אין גזל, זה לכשעצמו נף כמינה. תחום שלישי, וגם פה הייתי שמח אם הייתם מתערבים כדי לעזור לי קצת בניתוח הדברים. יש דין של שמיטת כספים, מי שלווה כסף לפני שנת השביעית, ועברה שמיטה על ההלוואה, החוב נשמט. נחלקו רבותינו האחרונים בשמיטת כספים, האם שמיטה משמטת את עצם החוב, והשעבוד נפקע ואין חוב, או שמא יש חוב, אלא שאסור לגבות את החוב. יש ראיות לכאן ולכאן, ודווקא כאן כתבתי במנחסו על הלכות שביעית. ספר הזה לא כל כך מצוי, משום שבדרך כלל מוציאים אותו מן הארון רק פעם בשבע שנים. אבל במנחסו על הלכות שביעית, וכך גם במנחסו על מסכת גיטין, בסוגיה של שמיטות כספים, אני כתבתי שעיקר דעתי יש חוב, אלא שאסור לממש אותה. האם דברי אלה שאומרים שיש חוב הם כמו דברי הריטב"א? האם החזון איש יוכל להסכים שיש חוב למרות שהשמיטה עברה על החוב ועשו לממש אותה? אני חושב שכן. אני חושב שאפשר לקבל את ההנחה שיש חוב גם אחרי שביעית, גם אם נקבל את דברי חזון איש לגבי ריבית. יש הבדל עצום. כי אמרו חז"ל בסוף מסכת שביעית, המחזיר חוב לאחר השביעית, רוח חכמים נוחה הימנו. בשנת השבע האיסור רובץ רק על המל ולא על הלוי, ולהפך, חז"ל ממליצים ללוי, ומן הראוי שתשלם. האיסור רובץ רק על המל ואסור לו לתבוע. עד כדי כך שבגית נפלם הדוב אמרו חז"ל שמותר לו לתלותו. נחלקו ראשון, מה הכוונה לתלות אותו?
רשי אומר, מותר לו לתלות אותו על העץ ולייסר אותו עד שישלם. זה פירוש מאוד מופלג. הראש אומר, לתלות בו עיניו כעני בפתח ולפשוט יד כדי לנגן על המצפון שלו עד שירצה לשלם. הריילן, שלא רק שמותר ללוי ולשלם, רצוי שיעשה כאן. ורוח חכמים נוחה ממנו. המלווה עשו לו לגבות ולתבוע בדין, אבל גם המלווה מותר לו לעשות השתדלויות שונות בסגנונות שונים כדי לקבל את שלו. ולכן כאן יש מקום גדול לומר, יש חור, יש שיעבוד, אלא שיש מגבלה מסוימת על המלווה כאשר הוא רוצה לממש את החור. מה שאין כן בריבית, בריבית האיסור רובץ לא רק על המלווה לתבוע, לא רק שאסור לו לתבוע, אסור לו לקבל, ואסור לו ולשלם, ולכן בריבית הרבה יותר סביר, טענת החזון איש, כאן יש סתירה מוחלטת בין יורדי לחוש המשפט. כאן מתעצמת הקושיה, איך נוכל לומר שיש חוב, אם אין דרך כלשהו לממש את החוב הזה. ואם כן הבאנו יסוד דומה, מדברי הראשונים והאחרונים בשלוש סוגיות שונות בתלמוד. סוגיה ראשונה גזע נוכרי, הירם מול החתם סופר. סוגיה שנייה ריבית הריטווה מול החזוניש. סוגיה שלישית שמיטת כספים. ועשינו השוואות בין סוגיה לסוגיה. הרבה אפשר עוד להאריך בסוגיה הזו, ואני מניח לכם בקעה להתגדר בו. תן לחכם ויחכם עוד, ותנסו לנתח יותר את הדברים, ואולי תמצאו מקומות נוספים שקשורים לסוגיה זו. הרב בראלי העיר שאולי יש קשר בין סוגיה זו ליסוד הידוע שרב שמן בביאור ההלכה שאין הולכים בממון אחר הרוב.